פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שמיני. בשנה רגילה הפרשה הזאת באה לאחר חג הפסח. הפרשה הזאת ידועה כפרשת מאכלות האסורות. שבת אחרי מכן קוראים פרשת תזריע, ואחר מכן מצורע, שעוסקות בענייני תומת הצרעת בעניין לשון הרע. ורבותינו דורשים על כך שחג הפסח כידוע לכולם, השם שלו הוא פסח. כל ענייני הפסח קשורים לפה, עניינים של פסח. אז בפרשת שמיני אנחנו לומדים מה מותר להכניס לפה, זה עניין מאכלות האסורות. בפרשת שבוע הבא מדברים מה אסור להוציא מהפה, וזה עניין של לשון הרע. אז כל הפרשות האלה קשורות לעניין של פסח, כל המצוות קשורות לפה. הנושא של מאכלות אסורות דיברנו כבר לפני כמה שנים, אפילו כמה שיעורים, וגם על הנושא של נדב ואביהו דיברנו כמה שיעורים. הייתי רוצה היום ברשותכם לעסוק בפסוק הראשון שבפרשה. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת ואי לעולת מימים והקרב לפני השם. ובני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת ועגל וחבש בני שנה תמימים לעולה. אומר כאן רש"י, ויהי ביום השמיני למילואים. רש"י בא לאפוקי, שלא תחשוב לרגע שמדובר בשמיני בחודש ניסן, לחטא ניסן, הכוונה ביום השמיני למילואים, הוא ראש חודש ניסן שהוקם המשכן בו ביום ונטל 10 עטרות. אז ביום הזה משה רבינו קרא לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, אומר רש"י למה הוא הביא גם את הזקנים, להשמיעם שעל פי הדיבור אהרון נכנס, הוא משמש בכהונה גדולה ולא יאמרו מאליו נכנס. אומר לו משה רבינו, קח לך עגל בן בקר לחטאת ואי לעולת מימים והקרב לפני השם, להודיע שמכפר לו הקדוש ברוך הוא על ידי עגל זה על מעשה העגל שעשה. על ידי הקורבן שמביא אהרון הכהן, הוא מביא עגל, זה נועד לכפר על העגל. ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים. רש"י לא מביא את זה, אבל בתורת כהנים כתוב, היות ועם ישראל יש בהם את האבון של מכירת יוסף, אז הם מביאים שעיר עזים. אלה הדברים שכתובים בחז"ל, ורש"י מביא אותם כאן בקיצור. בגמרא, במסכת שבת בדף פ"ז, מביאה הגמרא איזה 10 עטרות נתעטר אותו יום, כי כתוב ברש"י שהיום הזה נטל 10 עטרות, 10 דברים משובחים שהיום הזה נטל שלא היה לפניו בבריאה, זו פעם ראשונה שזה היה בבריאה, ומה הם 10 עטרות? אומר רש"י, היום הזה היה ראשון למעשה בראשית, זה היה יום ראשון בשבוע, ומיד המהר"ם שיב במסכת חולין שואל מה הגדולה בזה, אז זה היה יום ראשון בשבוע, זה נטל 10 עטרות, פירוש הדבר שזה 10 דברים שעוד לא היו בעולם, יום ראשון היה כבר בעולם, מה החידוש הגדול על יום ראשון? אומר המהר"ם שיב בדרושים נחמדים בסוף מסכת חולין, הוא אומר שהעניין הוא שהיות והיום הזה, אומרים חז"ל, הושלמו בו מלאכת שמיים וארץ, כמו שכתוב בגמרא במסכת מגילה בדף י, שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא ביום הזה כיום שנבראו בו שמיים וארץ, אז זה לא סתם ככה שזה היום הראשון, זה היום הראשון שבו הושלמו מלאכת שמיים וארץ, זה פירוש הדבר, שזה היה ביום הראשון. ראשון לנשיאים, זה היום הראשון שהקריבו בו הנשיאים את הקורבנות, הקריבו נחשון בן עמינדב. ראשון לכהונה, פעם ראשונה שהכהנים התחילו לעבוד, עד עכשיו העבודה הייתה בבכורות. ראשון לעבודה של הכהנים, ראשון לירידת אש מן השמיים, ראשון לאכילת קודשים, ראשון לשכון בישראל, פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא לאחר חטא אדם הראשון השרה את שכינתו כאן בעולם הזה, ראשון לברך את ישראל, פעם ראשונה שהכהנים בירכו ברכת כהנים, היה בראש חודש ניסן, ראשון לאיסור במות וראשון לחודשים. ראשון לחודשים זה כבר שייך לראש חודש ניסן, העניין של החודש הראשון. תוספות במקום במסכת שבת שואל למה לא כתוב ראשון להקמת המשכן, הרי היום הראשון שבו הקימו את המשכן, כמו שכתוב פסוק בתורה, ויהי באחד לחודש
כתוב פסוק בפרשת קודי, ויהי באחד לחודש הראשון בשנה השנית הוקם המשכן. אז למה זה לא מופיע כאן? אז אומר תוספות, תירוץ ראשון הוא אומר שהיה משה רבינו מפרק ומקים את המשכן במשך 7 ימים, אז זה לא היה נחשב כיום הראשון שבו הוקם המשכן. תירוץ שני הוא אומר שכל מה שכתוב כאן שהיו בעשרה דברים היו בגלל הקמת המשכן, אז ודאי שזה נכנס בתוכו. כך אומר תוספות. רבנו חננאל ורבנו בחיי מוסיפים שני דברים נוספים שהיו ביום הזה. היום הזה היה פעם ראשונה שהקריבו שעיר של ראש חודש, וגם היה היום הראשון לשילוח טמאים ממחנה ישראל. כך מביא רבנו בחיי, כך מביא רבנו חננאל. רבנו בחיי נמצא כאן בפרשה, רבנו חננאל נמצא בגמרא במסכת שבת. השאלה שעליה אנחנו רוצים לעמוד, למה התורה פתחה בפסוק ויהי ביום השמיני? וחז"ל שואלים למה הכוונה, האם הכוונה לשמיני בניסן? ואומרים לא, הכוונה היא לראש חודש ניסן. מה הראיה? כי כתוב שבעת ימים ימלא את ידכם, הרי שבעת ימי המילואים. ואחרי זה כתוב ויהי ביום השמיני, הכוונה ליום השמיני למילואים. ואז אתה מתרץ לי שהכוונה היא לראש חודש ניסן. למה שהתורה לא תכתוב פשוט, כמו שהיא כותבת בפרשת פקודי, ויהי באחד לחודש הראשון בשנה השנית קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל? פשוט מאוד, לא תצטרך כל כך הרבה להעמיק בדבר הזה ולחפש, תכתוב ישר בראש חודש ניסן. הקדוש ברוך הוא כתב ויהי ביום השמיני, וחז"ל חולקים למה הכוונה, ומגיעים למסקנה שהכוונה בשמיני למילואים, שזה ראש חודש ניסן. ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא כך כתב את זה, הייתה למטרה לכתוב דווקא ויהי ביום השמיני, והשאלה שנשאלת היא למה. אומר הכלי יקר תירוץ, אני אקריא את התירוץ שלו בפנים, ועל התירוץ שלו אנחנו בעזרת השם רוצים היום להרחיב בסייעתא דשמיא, דברים נפלאים שלומדים מהדברים של הכלי יקר. אומר כאן הכלי יקר, למה התורה מדגישה ויהי ביום השמיני? כי הקדוש ברוך הוא לא נראה במשכן בשבעת ימי המילואים. למה? לפי זה צריך ליתן טעם מה יום מיומיים. למה דווקא ביום הזה שרתה שכינה? לפי שהיה זה יום שמיני, ודבר זה גרם לו קדושה ביתר שאת. זה שהיום הזה היה היום השמיני של העבודה, זה מה שהביא ליום הזה קדושה ביתר שאת. למה? כי כל מספר 7 חול הוא מספר שמיני בקודש. המספר 7 הוא מספר חול, ומספר 8 הוא מספר של קדושה. נו, כל אחד שקורא את זה מיד שואל את עצמו שאלה, איך יכול להיות דבר כזה? הרי כולנו יודעים ש7 כל השביעים חביבים, כולנו מכירים מה שכתוב בחז"ל לגבי המספר 7, כולנו יודעים, ותכף אנחנו נראה את הדברים. בכל אופן, אומר הכלי יקר, המספר 7 הוא חול, המספר 8 הוא קדושה. רבנו בחיי שקדם אותו ב-500 שנה, לא שואל שאלה ולא עונה תירוץ ופותח. ויהי ביום השמיני, אומר רבנו בחיי, מצינו שרוב ענייני המשכן והמקדש סובבים על 8. רוב ענייני המשכן והמקדש סובבים על 8, שהם בגדי כהן גדול 8, ואלו הם ציץ וחושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת ומכנסי בד. הכהן גדול לובש 8 בגדים. בושמי שמן המשחה והקטורת 8. מה הם? שמן המשחה 4, מור וקינמון וקינה וקידה, ובקטורת 4 פסמים, נטף ושחלת וחלבנה ולבונה. 4 ו-4 יש 8 סוגי פסמים בבית המקדש. הבדים שאיתם היו נושאים את הכלים יש 8 בדים. 2 בדי ארון, 2 לשולחן, 2 למזבח הזהב ו2 למזבח העולה. בסך הכל 8 בדים. גם הקורבנות, כותב רבנו בחיי, שהיו מקריבים בבית המקדש לא הוכשרו להיקרב כמאחר 8 ימים, והוא שכתוב פסוק בפרשת אמור, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישה להשם. אז גם הקורבנות הוקרבו רק ביום השמיני. גם השיר שהלוויים היו אומרים אותם 8 לחנים, למנצח על הנגינות, למנצח על מחלת, על הלמות, על הנחילות, על השושנים, על הגיטית, על השמיני. אז מילא אומר רבנו בחיי, היות והשמונה הוא המספר החזק
שנמצא בבית המקדש, והרבה דברים במקדש הולכים על הספרה 8, לכן המשכן פתחו אותו בפסוק ויהי ביום השמיני. הוא אפילו לא שואל שאלה, הוא אומר כפשוטו, זאת הסיבה שפתחו ויהי ביום השמיני. הייתי רוצה להוסיף על דבריו, אבל למרות שאפשר לדחות את זה, אבל אני מביא אותו כי אפשר להוסיף על זה. כולנו מכירים את הגמרא במסכת יומא דף נ"ג עמוד ב', שם כתוב שהכהן גדול קיבל את הדם של הפר, שהאדם היה ממרס אותו, ואז הכהן גדול היה מקבל את זה ונכנס למקום שנכנס, הכוונה לקודש הקודשים, ועמד במקום שעמד בעת הקטרת הקטורת, והוא מזה מהדם של הפר אחת למעלה ושבע למטה. אנחנו אומרים את זה בתפילת המוסף של יום הכיפורים, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, עד אחת ושבע. אם אנחנו מונים אחת למעלה ושבע למטה, פירוש הדבר זה שמונה. אז מושג של שמונה, יש לנו דבר נוסף, חוץ משמונת בגדי כהן גדול, ושמונה בדים, ושמונה פסמים, והקורבן השמיני, יש לנו גם את העניין הזה. למרות שבבית המקדש תמצא הרבה דברים שהם שבע, אתה תמצא את המנורה שיש לה שבעה קנים, ואתה תמצא גם כן את הכינור שבמקדש היו מנגנים בו, היה בו שבע נימים. לעתיד לבוא, אומרת הגמרא במסכת ערכין דף י"ג, יהיה לנו שמונה נימים. כרגע זה שבע, שנאמר שובע שמחות את פניך, אל תקרי שובע, אומרת הגמרא, אלא שבע. שבע נימים היה לכינור של בית המקדש. ימות המשיח יהיה שמונה, ועולם הבא יהיה עשר נימים. מה פירוש הדבר? גמרא במסכת ערכין דף י"ג, מי שירצה יעיין שמה. ישנה נקודה נוספת שקשורה לעניין הזה של השמונה. במזמור קי"ט בתהילים, המזמור שאומרים אותו, יש שם 22 אותיות, הוא מופיע בסדר האלפא בטא, לכל אחד ואחד מהאותיות יש שמונה פסוקים. למה דווקא שמונה פסוקים? גם אם היה כתוב עשר, הייתי שואל למה עשר, אבל כתוב שם שמונה. והשאלה היא למה מופיע שם שמונה פסוקים מכל דבר ודבר. אותו דבר אתם יכולים לשאול על ברית מילה, למה זה שמונה, וגם החנוכה זה שמונה. אבל בסדר, אנחנו בעזרת השם, אם נספיק, נקיף את כל השמיניות וכל השביעיות, כי זה קשור לפרשה שלנו, תכף אנחנו נראה את יסודם של דברים. על הפסוק בספר קהלת בפרק י"א, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, דנה הגמרא למה הכתוב דורש. רבי אליעזר אומר שבעה אלו שבעת ימי בראשית, ושמונה אלו שמונה ימי מילה. רבי יהושע אומר שבעה אלו שבעת ימי הפסח, ושמונה אלו שמונת ימי החג. במדרש בקהלת רבה פרק י"א אות א', אומר המדרש, הפסוק הזה מדבר על חנוכת המשכן. רבי יהודה פטר קריא במילואים, תן חלק לשבעה אלו שבעת ימי המילואים, שנאמר כי שבעת ימים ימלא את ידכם, וגם לשמונה דכתיב ההיא ביום השמיני. עד כאן דברים שרבותינו מגלים לנו סביב העניין הזה של השבע והשמונה. מה זה המספר של השבע ומה המספר של השמונה, שהכלי יקר אומר שהפרשה פותחת ויהי ביום השמיני כי המספר שמונה הוא המספר הקדוש ומספר שבע הוא מספר חול. למה הוא מתכוון? תכף אנחנו נראה מה שכותב המהר"ל. המהר"ל אומר בקיצור נמרץ, הוא מדבר על זה בתפארת ישראל, הוא אומר פשוט מאוד, הוא לא מדבר על השבע, הוא מדבר רק על השמונה. הוא אומר השמונה זה ההנהגה של למעלה מגדר הטבע. כל מקום שהנהגת הבורא למעלה מגדר הטבע, מספרה שמונה. אנחנו תכף נראה למה הוא מתכוון, אני רק רוצה להקדים הקדמה. הכלי יקר, שהוא בא להסביר למה כתוב ויהי ביום השמיני, אומר לך הכלי יקר, כי השמונה הוא המילה אז. אז זה אחד ושבע. אחד ושבע זה שמונה. אז מה אם זה המילה אז? כל כילוסיו של משה רבנו היו בשמונה. ועיין בילקוט שמעוני בפרשת בשלח, אות רמ"א. הכלי יקר לא מביא מה שאומר המדרש, אני רוצה להקריא אותו בפנים. כל פרקמטיה של משה לא הייתה אלא באז. הצלת נפשו באז. משה רבנו בא מלאך, רצה להרג אותו כי הוא התעכב במילה. אז בא מלאך ורצה להרוג אותו, הלכה ציפורה ומעלה את הבן שלה, אז היא אמרה, וירף ממנו, אז אמרה, חתן דמים אתה לי. אז משה רבנו ניצל באמצעות הפעולה של ציפורה, ואז כתוב, אז אמרה. קינטורו באז, משה רבנו התלונן לקדוש ברוך הוא, ואמר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה.
שירתו באז, שנאמר אז ישיר משה ובני ישראל, ואף הפרשת הערים שמשה רבינו מפריש, כתוב אז יבדיל שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש. מביא המדרש ארבע פעמים אז של משה רבינו. ההתחלה של משה רבינו הולך לגאול את ישראל, זה באז, קינטורו של משה באז, אחרי קינטורו מגיע שירתו של משה, ומשה רבינו מסיים את החיים שלו בהפרשת שלוש ערים, גם שם מופיע המילה אז. כמעט אותו מדרש מופיע בשמות רבה, פרשה חב ג', אומר המדרש, אמר משה, ריבון העולמים, במה שחטאתי לפניך, בוא אני מקלסך. אני משתמש באותו מידה שבה חטאתי, בזה אני מתקן. חטאתי באז, ואני מתקן באז. אמר רב לוי בר חייא, משל למדינה שמרדה במלך. אמר המלך לדוקות שלו, אמר המלך לשר הביטחון שלו, נלך ונלחם בה. מדינה מרדה במלך, אומר המלך לשר הביטחון, בוא נלך, הם מורדים, בוא נלך נלחם. אמר לו הדוקוס, אין אתה יכול. עזוב, למה אתה צריך להילחם? יש מושג חדש, כוחנו בהבלגתנו. יש כזה דבר. מבליגים זה מראה עוצמה. אז בוא נבליג ונראה להם שאנחנו מבליגים, הם יפחדו מאיתנו. המלך הזה הבין שכוחנו בהבלגתנו זה טוב בשביל להשתיק גורמים מסוימים, אבל הוא צריך להראות את המלוכה שלו. הלך המלך, אחרי ששר הביטחון שלו הלך לישון, גייס את היחידות המובחרות, ויצא לכיבוש. בבוקר מתעורר שר הביטחון, שומע בחדשות שבלילה כוחות מיוחדים כבשו את העיר בחזרה. מי עשה את זה? המלך עשה את זה. עמד בראש היחידות, נתן להם הוראות ופיקד. נו, הבין שר הביטחון שהוא עשה מעשה שלא נכון. הוא בא לפייס את המלך. אמר לו המלך, מה זה? מה ההתרה הזאת שהבאת? אמר לו, בשביל שחטאתי לפניך בדבר, ואמרתי לך שאין אתה יכול, לכן אני רוצה לפייס אותך. כך אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, יודע אני שחטאתי לפניך באז, שנאמר ומעצבתי אל פרעה, והרי הטבעת אותו ביום, הטבעת את פרעה בתוך הים, לכך אני משבח אותך באז. הדאו דכתיב עד ישיר משה. אומר המדרש, בואו ראה דרך הצדיקים, במה שהם סורחים הם מתקנים. במה שהם עושים את התקלה, בזה עצמו הם מתקנים. ממי הם למדים? מאיפה הם למדו שצריך לתקן באותו דבר? הוא חטא באז והתיקון שלו באז, שנאמר כי אליה ארוכה לך וממכותייך ארפאך. ממכות שאני מכה אותם, מהם אני מרפא אותם. מנין? תדע לך, מן הקדוש ברוך הוא. צאו למד ממה שקרה במראה. משה רבינו מגיע למראה, המים מרים. מרים, מה עושים? ויורהו השם עץ. איזה עץ? יש שלוש דעות בחז"ל. דעה אחת אומרת הרדוף היה, דעה שנייה אומרת ערבה היה, דעה שלישית אומרת זית היה. מכל מקום, אומר המדרש, לכול העלמא עץ מר היה. ולקח הקדוש ברוך הוא ואמר למשה, קח עץ מר ותמתיק את המר. בדרך כלל רוצים להמתיק, ממתיקים את זה במתוק. כאן אומרים לו לקחת דבר מר ולהמתיק את המר במר. איך יש דבר כזה? אומר המדרש, זה מה שנאמר, ומכותייך ארפאך. מאותו דבר, מהמר אני אביא לך מתוק. ככה אמרת, מכאן למד משה רבינו את ההנהגה הזאת, שבדבר שבו הוא קלקל, הוא קלקל באז, התיקון שלו גם יעשה באז. טוב, אומר כאן הכלי יקר, בוא אני אסביר לך מה זה המילה אז. אז זה לא רק פירוש הדבר, הספרה שמונה, אז פירוש הדבר אחד רוכב על שבע. כמו שאנחנו מזים ביום הכיפורים, הכהן גדול, אחד למעלה ושבע למטה, פירוש הדבר אחד רוכב על שבע. מה פירוש הדבר? אומר הכלי יקר, והוא כאשר הקדול ברוך הוא שולט על שבעה רקיעים, והקדול ברוך הוא שולט על שבעה כוכבי הלכת, ועל כל הנמצאים שנתהוו בשבעת ימי בראשית, זה המספר שנקרא שמונה. לכן, דווקא מצד היותו שמיני, כאן נשרה הקדוש ברוך הוא ביום הזה. למה? כי זה הסמל של אחד רוכב על שבע. למה הכוונה? הייתי רוצה לעמוד על עניין היסוד הזה ולבאר אותו על פי דברי המהר"ל. המהר"ל אומר שכאשר התורה מדברת על ריבוי, היא מדברת על הספרה שבע. איפה מצאנו את זה? בספר דברים בפרשת כי תבוא. בדרך אחד יצאו אליך, ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. שואל המהר"ל, בדרך אחד יבואו, אני מבין, למה בשבעה? אפשר להגיד בעשרה, בחמישה עשר, במאה, למה בשבעה?
כשהקדוש ברוך הוא מדבר על ריבוי, הוא מדבר על הספרה שבע. לפני שאני אמשיך הלאה, אני רוצה לעמוד על עוד נקודה אחת שהמהר"ל לא עומד עליה, אבל מצאתי אותה בספר של רבי שמשון רפאל הירש. רבי שמשון רפאל הירש כותב שהספרה שבע מבטאת את שלמות מעשה בראשית. שלמות מעשה בראשית נמצא בספרה שבע. שבת זה שבע, שמיטה זה שבע, קנה המנורה שבע, אתה מביא להיטהר מטומאת מת שבע, מטומאת יולדת שבע, מטומאת נידה שבע, מטומאת מצורע שבע, הכל תחת הספרה שבע. שבע פירוש הדבר שלימות של ענייני העולם הזה. לכן כשאתה רוצה להתחבר לשלימות העולם הזה, אתה נשבע. המילה שבועה מקורה בספרה שבע. שאני רוצה להתחבר אל הבורא יתברך בשלימות מה שנעשה בששת ימי בראשית, זה נקרא המילה שבועה, אומר רבי שמשון רפאל הירש. הראיה, כשאתה אברהם אבינו הלך לכרות ברית עם אבימלך, כתוב שם באר שבע, כי שם נשבעו שניהם, אבל כתוב שהוא לקח שבע כבשות. למה שבע כבשות? שבע כבשות כי השלימות של העולם הזה נמצא בספרה שבע. כך אומר רבי שמשון רפאל הירש. הייתי רוצה ללכת לאור דבריו של רבי שמשון רפאל הירש דרגה אחת נוספת. אומר המהר"ל, הספרה שבע מבטאת את הטבע, הטבע מספרו שבע, ולכן כל מי שנמצא בטבע הוא מקושר לשבע. איפה מצאת? האומות העולם הם 70 אומות, השורש שלהם עם שבע עממים, לחרות עמו הברית, לתרת את הכנעני, החיתי, האמורי, זה השבע העממים שנמצאים בארץ ישראל, שהם שורשי השבעים. אם הם שורשי השבעים, לכן גם המצוות שהם חייבים לקיים זה שבע מצוות בני נוח. למה? כי מספרי המספר שבע הוא הסמל שמסמל את ענייני שלמות העולם הזה. טוב, המספר שמונה הוא המספר שמבטא את למעלה מגדר הטבע, ההנהגה שנקראת הנהגת הנס למעלה מגדר הטבע, ולכן שם מופיע הספרה שמונה. ההנהגה של למעלה מגדר הטבע זה אורייתא, קודשא בריחו וישראל. זה ההנהגה שנקראת למעלה מגדר הטבע. פירושו, התורה לא נבראה בששת ימי בראשית, תו תו קוף עין דלת דורות לפני מעשה בראשית נכתבה התורה. עוד לפני שיש עם ישראל בעולם, ישראל כבר עלו במחשבה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקרא ראשית ובשביל התורה שנקרא ראשית. לגביהם המספר הוא שמונה. זה המספר של עם ישראל. למה? כי המספר של עם ישראל מבטא את למעלה מגדר הטבע. אומר המהר"ל בתפארת ישראל בפרקים א' ב', בוא ותראה. אתה אומר מזמור י"ט בתהילים. מה אתה אומר? למנצח מזמור לדוד. השמיים מספרים כבוד כל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה לילה יחווה דעת. אין עומר, אין דברים בלי שמע קולם. בכל הארץ יצא קבם, בקצה תבל מלהם. להשם שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו. הרות כגיבור לרותו, המקצה השמיים וצהוב וכרתו עצותם ונסתר מחמתו. הגענו לפסוק השמיני. מהו הפסוק השמיני? תורת השם תמימה משיבת נפש. שואל המהר"ל, שבעה פסוקים, למה חיכית על השמיני תורת השם תמימה? למה אתה לא מתחיל עם תורת השם תמימה? אומר המהר"ל פשוט מאוד, כי שבעת הפסוקים הקודמים מדברים על שבעת ימי בראשית. יום ליום יביע עומר ולילה לילה יחווה דעת, כל זה נעשה בשבעת ימי בראשית. שמגיעים לתורה, התורה לא נמצאת בספרה שבע. התורה היא מעל השבע, היא שייכת לשמונה. אז איזה פסוק מופיע תורת השם תמימה? בפסוק השמיני. 22 אותיות שנכתבו התורה נכתבה על ידם, נגילה ונשמחה בך, דורשים חז"ל, בך בתורתך. מה התורה נכתבה בכ"ב אותיות? בא דוד המלך ושר לתורה מזמור שלם קי"ט בתהילים, מזמור על 22 האותיות שנכתבה התורה. אז כמה הוא כותב מכל אות ואות? שמונה פסוקים. למה שמונה פסוקים? כי התורה היא למעלה מגדר הטבע. אם התורה למעלה מגדר הטבע, אז מספרה שמונה. בא דוד המלך וקשורר לקדוש ברוך הוא, מזמור קי"ט בתהילים, שהמזמור הזה כולו מבוסס על כ"ב אותיות, והכ"ב אותיות האלה הם למעלה מגדר הטבע. עד כאן דבריו הנפלאים, אני רק רוצה ללכת על עוד נקודה. התורה ניתנה לאחר שבע שבתות תמימות תהיינה, אבל התורה לא ניתנה ב-49,
מתי התורה ניתנה? ביום החמישי. הראשון של השבוע השמיני. למה? כי זה שייך לספרה שמונה. אם התורה היא למעלה מגדר הטבע, אז היא ניתנת ביום הראשון של השבוע השמיני. על פי זה נבין מה שהגמרא אומרת מסכת סוכה. אומרת הגמרא, בחג הסוכות מקריבים 70 פרים. כנגד מי? כנגד 70 אומות העולם. מתי מקריבים אותם? בשבעת ימי חג הסוכות. מגיע שמיני עצרת, מקריבים בסך הכל פר אחד. למה? הקדוש ברוך הוא אומר, עד עכשיו הקרבתם ל-70 אומות. עכשיו אתם מתייחדים איתי ביחד. אני ועם ישראל ביחד, פר אחד. איך קוראים ליום הזה? יום השמיני. שהקדוש ברוך הוא נקרא שמיני עצרת. למה? כי הקדוש ברוך הוא ואורייתא מתחברים ביחד. שמחת תוירו, תוירו אורייתא וקודשא בריך הוא בשמיני עצרת. למה? כי הם השלושה שמחוברים למעלה מגדר הטבע. עד כאן הוספנו קצת מדברי המהר"ל, ומכאן אני רוצה ללכת לנדבך נוסף. אומר המהר"ל, העניין של אז אחד רוכב על שבע, הוא העניין של פאזל. הוא לא אומר פאזל, אני רק מתרגם את זה בשפה שלנו. שיש לנו פאזל מורכב מהרבה חלקים. החלקים נקראים בשם שבע. למה? אומר המהר"ל, כל ריבוי של המקרא בשבע, בדרך כלל יצאו אליך ובשבע דרכים ינוסו לפניך. ריבוי מקרים נקרא בשם שבע. כשאתה מרכיב את הכל להיות תמונה אחת, קוראים לזה אחד רוכב על שבע. גילית את האחד שמתחבא מאחורי כל החלקים. הרכבת את התמונה והתמונה היא יחידה אחת, זה פירוש הדבר, אחד רוכב על שבע. רבותיי, אני רוצה לחזור אחורה ברשותכם 4 ימים. לפני 4 ימים קראנו את מגילת אסתר. מגילת אסתר כדוע לכולם, ברוך השם, גם בבוקר, גם במוצאי שבת, גם ביום ראשון, מי שהיה בירושלים גם ביום שני, וגם מי שנוהג לנהוג גם בבני ברק 2 ימים לחומרה, אז שמע את המגילה 4 פעמים ברוך השם. בסדר גמור. ידוע לכולם שבפורים בירכנו ברכה, הרב את ריבנו, הדן את דיננו, הנוקם את נקמתנו, והנפרע לנו מצרינו וכו'. לפני שמברכים את הברכה, יש 2 דקות דומייה. עומד הבעל קורא או הגבאי, מגלגלים את המגילה להתחלה. מגלגלים, מגלגלים, גמרו לגלגל, הוא מתחיל לברך. עד שהוא לא מגלגל את המגילה להתחלה, לא מברכים. למה? מה אכפת לך לברך? מה קרה? תברך, מה אתה פחד שמחר יתחילו מהסוף להתחלה? מה אתה פחד? אתה רק יגמרו, תברך את הברכה, הגבאי נשאר, הוא בן כה צריך לנקות את הקפצונים. יגמור, אז הוא יסבר הלאה, מה אתה מודאג? לא, לא מברכים ברכה עד שמגלגלים. גמרו לגלגל, סגרו, הרב את ריבנו. מעשה שהיה כך היה, באחד הספרים שקראתי על החידושי הרי מגור, מסופר סיפור. הסיפור הזה מצטרף למה שאנחנו אומרים כאן. בתקופת החידושי הרי מגור היה מרד של הפולנים נגד הרוסים. הרוסים כנראה שלטו בפולין. והם רצו לקבל עצמאות, הכריזו על מרד, היום זה באופנה, כולם מורדים בכולם. בקיצור, הכריזו על מרד. לפני תפילת מנחה, האדמור יוצא מהחדר שלו, פותח את הדלת, פוגש את החסיד הראשון, שואל אותו, תגיד, מוסי צריך דעות, מה הולך שם? מה הולך שם בין הפולנים וזה? החסיד הזה בחיים שלו לא שמע שהרבי מדבר על ענייני חולין, ושואל אותו בתור כתב של ה-BBC או ה-CBB, הוא לא יודע מה. הוא אמר, לא יודע מה. מאיפה אני יודע? שמעתי הרוגים, 30 שמעתי מהפולנים, הוא לא יודע. וככה הוא עשה איזה פרצוף כזה, שהוא לא מבין בכלל מה האדמור מתעניין בכאלה, מין שמונצס כאלה. מה מעניין אותו? פולנים שיהרגו מהם 500, אכפת לך מה קורה בניקרגואה? שימותו 200 אלף, מה אכפת לך מה קורה שם? מה יש לך עם העניין הזה? בכלל מה אתה מתערב בזה? הוא עשה כזה פרצוף, והאדמור הפסרה שזה לא מוצא חן בעיניו השאלה הזאת, הוא אומר, אתה יודע מה? כנס אצלי אחרי ערבית. בקיצור, הוא כבר רעדו לו הרגליים, הוא לא מבין מה, איזה אמבוש מחכה לו. נגמר ערבית, הוא אמר כזה סלח לנו. מי יודע איזה אבונות הוא הולך האדמור להוציא עליו. אמר, תסלח לנו כמו שצריך. גומר את התפילה, הוא עושה שולם, זה התפילה אצלו יותר ארוכה מיום כיפר, אם הרבא כבר קורא לו להתייחדות, מי יודע מה הולך להיות. הוא נכנס אחרי מעריב לרבא, והרבא אומר לו, תשמע חביבי, ראיתי שלא מצא חן בעיניך השאלה הזאת. אני רוצה לענות לך תשובה. ואתה תשמע את התשובה ואחרי זה תבין למה אני מתעניין. נו. אומר לו הרב, תראה, לפני 2000 שנה הייתה עיירה, עיר בירה שקראו לה שושן. שושן הבירה. בשושן הבירה מלך אז מלך קראו לו אחשוורוש. מלך מטומטם.
אין לו שכל, ככה אומר חז"ל, יש מחלוקת פיקח או לא, אבל לפי ההתנהגות שלו נראה שלא היה לו שכל. בקיצור, המלך הזה החליט לעשות משתה, אחרי 3 שנים, נהיה לו יום הולדת 3, החליט לעשות משתה. אתה לחגוג, לא נבנה בית המקדש, כל מה שכתוב בחז"ל. 180 יום עשה תצוגה של כלי המקדש, אחרי זה עוד 7 ספר. 7, ויהי ביום השביעי כטוב להם במרבה העין, אומר, הוא רוצה להביא את ושתי המלכה לפניו בכתר מלכות. שיגעון, אחשוורוש נפל על הראש, לא פחות או יותר, להביא את ושתי רק עם כתר. רק עם כתר על הראש. נו, מגיעים השרים, אומרים לוושתי, המלכה, המלך רוצה שתבואי רק עם כתר. תסתכלו בתרגום שני מה שהיא אמרה לו, איזה מין תשובות, איזה דיבורים היא דיברה נגד אחשוורוש, השם ירחם. בקיצור, הם חוזרים בחזרה, אומרים לאחשוורוש, עזוב, לא מוכנה לבוא, איזה השפלה, אין לך מושג, איזה ביזיונות, מה אמרה עליך, תצלנה אוזניים, מה אמרה, פחדים לחזור על המשפט פעמיים, השם ישמור מה אתה תתרגז. נו, שואל המלך את החברים שלו, יש לו שם 17 סריסים, מה לעשות? אומר מאומן, מה הבעיה? תפריד לה את הראש מהגוף. לא הבעיה, צ'יק צ'ק. מה, יש בתי משפט? אומר, עזוב, אל תשאל אף אחד. עכשיו, בדין שדה, אומר, מה, אתה יודע איזה השלכות יש לדבר הזה? אם זה קורה כאן, זה ישפיע על כל ה-127, אם יגידו שהמלכה ושתי צחקה על המלך, ולא מצייתת לו, זה ישפיע על כל הבתים בכל 127 המדינות שלך. מה זה להבזות בעליהם ביניהם, הבעלים יהיו סמרטוטים, כאילו שהיום הם לא ככה, אבל לא משנה. תשמע, זה לא, זה חייבים לגמור הרגע, הרגע חייבים לגמור את זה. מה קרה? תשמע, אתה חייב להרוג אותה. אומר לו, בבקשה, תהרוג אותה. הורג את ושתי. אומר לו, החידושי הרים, תגיד, מגיע היהודי לבית מדרש, ואומר, רבותיי, שמעתם מה קרה? אומר, מה קרה? אחשוורוש משיגע כבר, הוא לא נורמל. מה קרה? עשה משתה 180 יום, אחרי זה עוד 7 לאדרן, ביום האחרון, שיקור שצתה קומבינייס הבורא, בקיצור נהיה שיקור, שקה, משיגע וון גנצן, הוא רוצה להביא את אסתר המלכה, את ושתי, רק עם כתר מלכות. משוגע! נו, ומה קרה? אומר, לא יודע, כל העיר כמרקחה, היא דיברה עליו, השם ירחם. שומע איזה יהודי בבית הכנסת, אומר, תגיד, אתה לא מתבייש, תתבייש לך. כאן בבית הכנסת, ליד ארון הקודש, אתה מדבר על ושתי, האישה של אחשוורוש, הגויה המלוכלכת הזאת, שהעסיקה בנות ישראל, אתה מזכיר אותה בבית כנסת, תתבייש לך, ועוד איך אתה מדבר ניבול פה, רק עם כתר, תצא מפה. יוצא מהר החוצה, שוטף את הפה עם אקונומיקה לחפר על מה שהוא עשה, אומר, הוא לא חשב בכלל שזה גזר, הוא ממש הזדעזע. אחרי יומיים הוא בא, ותשמעו אחשוורוש הזה, לא נורמלי, מה קרה? הרג את ושתי. תגיד אדוני, אתה לא שפוי? מה זה נוגע לבית מדרש? מה אתה מספר את זה פה? תגיד, את מי זה מעניין? ליד ארון הקודש אתה מדבר, הרגו את ושתי, את מי זה מעניין? תגיד. טוב, הוא הבין שהוא הסתבך, הוא לא מדבר יותר. המלך אחשוורוש נשאר אלמן. כמה שנים הוא בשידוכים? 4 שנים. 4 שנים הוא בשידוכים, מחפשים לו שידוכים מכל 127 מדינות. מתפרסמים הודעות, דרושה למלך אישה, יש מומחה, יש הגייס ריס המלך, יש שר לענייני רעידות אדמה, יש שר לענייני שידוכים, יש שר ממונה כבר, מינו הבן אדם, הוא מקבל, הוא ממיין, 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים בבשמים. נו, יש מודעות, אחד מסתכל, פרס גבוה יוצא לזוכה, מי שיביא את השידור, אוי ואבוי למי שיודע שיש בחורה ומעלים אותה, אוי ואבוי מה שיהיה לו אחת דתו, והכל עובר בסדר. חולפים 4 שנים, ברוך השם, אחשוורוש התארס, מה זה טוב? מה קרה, מי המשודכת? לא תאמין, אשתו של ראש הסנהדרין, מרדכי היהודי, השם ירחם, לקחו את אשתו של מרדכי, כן לקחו אותה. אוי ואבוי, זה כבר מדברים בבית הכנסת. זה כבר קשור, זה כבר אונזרת, זה כבר שלנו. לקחו את אשתו של ראש הסנהדרין, לקחו אותה. זה כבר נושא שקשור אלינו, מה זאת אומרת? אם יהיה בעיות, יעצרו לחרדים את הבנייה, נפעיל את אסתר. לא בעיה, משרד הדתות, טיק טק. יש לנו את אסתר, אנחנו רגועים. זה בשנת 7. מה קרה בינתיים? עוד אירוע. בקטן ותרש יושבים וחושבים להרעיל את אחשוורוש. מרדכי יושב שם ושומע שהם רוצים להרעיל את אחשוורוש.
מה היה בן אדם נורמלי צריך לעשות? לתת לו להרעיל את אחשוורוש. לא ככה. אתם רוצים להרעיל? אתה שומע את זה? תגיד תהילים שרצון שאתה תרגיל יעזור. למה לא? אשתך תחזור הביתה. לא ככה. אשתך נלקחה בכוח. היא נמצאת שם באונס. אתה שומע שרוצים להרעיל? ריבונו של עולם, משכיל את דוד, מאותו במערת תפילה, תכניס אותם בכבוד, ירעילו אותו, לא רק אותו, את כל הממלכה. רק שאשתי תצא בשלום. הוא ניגש לבעל לאסתר, אומר, תשמעי, שני החבר'ה האלה, בקטנה ותרש, רוצים להרעיל אותו. אה? לכי תגידי לאחשוורוש, יביאו את הכלב ג'וני, יתנו לו לשתות, הוא יראה, ימות הכלב, יתברר, הכל בסדר. בדקו, הכלב אכל, הכלב מת, בראבו. כל הכבוד. מי אמר לך, אסתר? מרדכי. הוא יושב, חשבו, לא יודע אמהרית, יתברר זה אמהרית. יודע 70 לשון, הכל הוא יודע, הוא גילה, הנה הוא גילה, הכל בסדר. מה עושים? כותבים אותו בספר הזיכרונות. ספר הזיכרונות. למה לא תיתן לו תעודה, הוא קרא מהממר והחשקש, ממשמר אזרחי, משהו. הציל את המלך. תעודה, רוזמים אותו ספר הזיכרונות. מה יצא לו מזה? תקדם אותו, תיתן לו משהו. הוא הציל אותך ממוות, היית עכשיו בר מינן. היית קבור במוקעתה. נו, תן לו משהו, שום דבר לא. ספר הזיכרונות, יופי. זה משנת 7 עד 12. פתאום המן גדל, והמן גוזר גזירה, הוא גוזר גזירה ורוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. ואז זה קורה, מרדכי אומר לאסתר, גברת, זה הזמן. כנסי לאחשוורוש, מה כנס? אני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום, אני נכנס, אני מתאבדת. כאשר עבדתי, עבדתי, תיכנסי, מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת המלכות. היא נכנסת שרבית, ברוך השם, כולם לא יודעים את כל הסיפור, בלילה הוא נדע שנת המלך. הכל נגמר, תולים את המן על העץ, מרדכי נהיה משנה למלך, מקבל את הבית של המן, מקבל את הטבעת, כי מרדכי יהודי משנה למלך אחשוורוש. ברוך השם, הוא המשנה למלך, והוא רצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לחודו. גמרנו את המגילה. שואל אותו החידושי הרים, תגיד, יהודי שהיה מסתכל ושומע סיפור, סיפור, הוא לא מעודכן בכל הפרטים, הוא שומע סיפור שבשתי לא רצתה לבוא. מה הוא אומר? שמחת סקנתי, אומרים אצלנו. מה אכפת לי, רצה לבוא, לא רצה לבוא, מה זה מעניין? למחרת שומעים, הוא מחפש, הרג את אשתו. מה זה מעניין אותי שהרג את אשתו? הרג את אשתו. מחפשים שידוכים, 4 שנים הוא בשידוכים. מחפש נערה בתולה, בסוף מצא אישה בת 70 נשואה. נו, מה זה? מה אני צריך להתערב? מה זה עסק שלי? כי אתה רואה שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, אם תשמע כל פרט בפני עצמו, אין לו קשר עם השני. מלא פרטים, עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט ועוד פרט. איפה זה נגמר? שגמרת, הגעת לסוף המגילה, כי מרדכי יהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול היהודים, עכשיו גמרת את המגילה, עכשיו אספת את כל הפרטים כולם, אתה מגלגל את הכל להתחלה, והתברר לך שכל מה ששמעת, כל הסיפורים זה חבילה אחת. אבל אם היית שומע סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור, מה היה נהיה מזה? היה נהיה לגו, היה נהיה פאזל, אבל לא היית יודע להרכיב. מה עשו מרדכי ואסתר? הלכו וכתבו מגילה וקשרו לנו את כל הקצוות להיות מגילה אחת. איך קוראים לזה? לזה קוראים אחד רוכב על 7. לזה קוראים, כשהצטרפו כל הפרטים להיות אחד, לזה קוראים אחד רוכב על 7. איך קוראים לזה? אז ישיר משה. כשהכל מצטרף להיות יחידות, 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 קיבלת תמונה, לתמונה הזאת קוראים אחד רוכב על 7. זה פירוש הדבר, הספרה 8. אם ככה נוכל להבין מה משה רבינו אומר. משה רבינו מגיע למצרים, הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת לגאול את עם ישראל ממצרים, פתאום הוא רואה שמהרגע שהוא בא רק צרות. לוקחים ילדים, משקים אותם בעמת הבניין, שמים במלט. הוא בא לקדוש ברוך, אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה, רק צרות נהיה. אומר לקדוש ברוך הוא, אתה תראה, אתה כרגע שואל שאלה כאחד שרואה מלא פרטים, אבל אם תראה את התמונה הכוללת, תבין שכל מה שאני עושה יתחבר לך ביחד. כשמשה רבינו מגיע לים סוף, ומשה רבינו רואה כל אחד מקבל בדיוק את העונש שמגיע לו,
מי שמגיע לו אבן, יורד כמו אבן. מי שמגיע לו עופרת, יורד כמו עופרת. מי שמגיע לו לרקוד, יורד כמו קש. כל אחד מקבל את עונשו. איך אמר יתרו? אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. למה? כי בדבר אשר זדו עליהם, כל אחד קיבל את העונש שלו במדויק. אם כל אחד קיבל את העונש שלו במדויק, אנחנו יכולים להבין מה היסוד הגדול של העניין של עד ישיר. אומר משה, באז קלקלתי ובאז תיקנתי. אני שאלתי מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הראה להם הזה. אמרתי, ריבונו של עולם, אני רואה מלא פרטים, אבל לא רואה איך זה מתחבר. אחרי שהוא הגיע לקריאת ים-סוף, הוא אומר, אני מתקן את זה באז. זה התקנה שהוא מתקן ברגע שהוא מחבר את כל התמונות, כל היחידות כולם, להיות יחידה אחת. אם כך, אנחנו יכולים להבין את היסוד הנפלא. אנחנו אומרים, בהגדה של פסח, בכל דבר ודבר אנחנו אומרים, אחד מי יודע, שניים מי יודע, שלושה מי יודע. מה זה? בכל דבר ודבר אנחנו תמיד חוזרים לאחד אלוקינו שבשמיים ובארץ. למה? כי כל דבר שאתה חוזר בכל ספרה, אתה חוזר לנקודת האחד. אז אחד רוכב על שבע. אם אלה הם פני הדברים, רבותיי, אפשר להתחיל את השיעור. ויהי ביום השמיני. היום השמיני זה אחד רוכב על שבע. מה זה ביום השמיני? בוא נראה שלב אחרי שלב. היום הראשון בבריאה לא נקרא בשם יום ראשון. היום ראשון בבריאה נקרא בשם יום אחד. למה הוא נקרא בשם אחד ולא בשם יום ראשון? הרבה תשובות. הרמב"ן אומר, אי אפשר לקרוא ראשון רק מתי שיש שני. אם אין אחד השני, מה תקרא ראשון? אני ראשון בתחנה. אין אף אחד אחריך, למה שלא תהיה ראשון בתחנה? אם מגיע השני, אתה אומר, או, אני ראשון, יופי. הגיע אחד, אתה נהיה ראשון. תשובתו של הרמב"ן. המדרש אומר שני תירוצים נוספים. המדרש בפרשת נוסוי אומר, שמראשית הבריאה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא להשרות את שכינתו כאן בעולם הזה. אלא מה? האדם הראשון חטא, סילק את השכינה למעלה. כל דור העלה את הקדוש ברוך הוא יותר למעלה. מתי שבאו האבות הקדושים, כל אחד הוריד את השכינה יותר למטה, עד שבא משה והורידה לארץ. מתי שהוקרב הקורבן הראשון שנאמר, ויהי המקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב, אומרים חז"ל, ביום הראשון הזה הושלמו מעשי בראשית. זה היום שהושלם בו מעשי בראשית, שנאמר, ויהי המקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב. תירוץ ראשון. תירוץ שני, אומר המדרש, היום הראשון לא נקרא בשם יום ראשון, בגלל שהיום הראשון נקרא אחד, כי זה היה היום היחיד בימות השבוע, שבו הקדוש ברוך הוא היה יחיד בעולם. מהיום השני נבראו כבר מלאכי השרת. אם ראו מלאכי השרת, זה התחיל להיות שניים. יש הקדוש ברוך הוא ויש מלאכים. לכן כבר אין אחד, יש כבר שניים. אומר המדרש, אמר רבי יצחק, בן על דייטד רב חנינה, בן על דייטד רבי יוחנן, הכל מודים שלא נברא ביום הראשון כלום. אין שום מלאך ביום הראשון. למה? שלא יאמרו מיכאל מותח בדרומו של עולם, ורקיע בצפונו של רקיע, וגבריאל בצפונו של רקיע, והקדוש ברוך הוא ממדד באמצע. אלא אנוכי השם עושה כל נוטה שמיים לבדי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה הכל לבד. לכן ביום הראשון הוא נקרא בשם יום אחד. רבותיי, אני רוצה ללכת שרן נוסף. ביום השני נבראו מלאכים. ברגע שנבראו מלאכים, החלה בעיה שנקראת שניות. כדי להבין מה פירוש הדבר שניות, אני צריך להקדים כמה הקדמות. כתוב בשעה שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, זה היה ביום שישי, א' בתשרי, הוא נתייעץ עם מלאכי השרת. שאל אותם, האם לברוא את העולם, לא לברוא את העולם, נתייעץ עם מלאכי השרת. שלום מלאכי השרת, נחלקו לכיתות כיתות, חבורות חבורות, אמת ושלום מצד אחד, חסד וצדקה מן הצד השני. חסד וצדקה אמרו היא ברא, אמת ושלום אמרו אל יברא. היה לו תיקו בין קבוצות של מלאכים אלו ואלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את קבוצת המלאכים שנקראת אמת והשליחה ארצה, שנאמר, כתוב הקדוש ברוך הוא עתיד להקים אותה, שנאמר אמת מארץ תצמח. זהו. מה בדיוק נעשה פה? לא ניכנס למה הקדוש ברוך הוא לקח את החותם שלו ודווקא אותו השליח ארצה. יש על זה מהר"ל ארוך, לא ניכנס לעניין הזה. בכל אופן זה מה שקרה. בא הקדוש ברוך הוא וכותב בתורה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. שואלים חז"ל, מה אתה כותב נעשה אדם בצלמנו כדמותנו? תכתוב אעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זה נעשה? אומר רש"י, ברגע שכתוב נעשה, יש כבר פתחון פה לאותם מינים וכופרים לטעון שהקדוש ברוך הוא לא ברא לבד את העולם.
אם כתוב נעשה, פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא לקח את מלאכי השרת. אומר הקדוש ברוך הוא, כך מביא רש"י, המינים שרוצים לטעות יטעו, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אני רוצה להרוויח דבר אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, ללמד את האנשים שלעולם יהיה הגדול נמלך בקטן. אתה הולך לעשות דבר מסוים, לפני שאתה עושה אותו תתייעץ, כן תקבל את הדעה, לא תקבל את הדעה, זה לא רלוונטי, אתה יכול לא לקבל את הדעה, אבל תשמע דעה נוספת. למה? כי אתה משוחד על העניין, יש לך שוחד, אתה רוצה לקנות דבר מסוים, אתה להוט למכור, לקנות את זה. אבל מי שגיד לך, אדוני, אל תקנה שמה, שמה זה לא טוב, למה יש שמה רעש של אני לא יודע מה. אתה לא מודע לכל דבר, תתייעץ עם אנשים, אל תחליט החלטות לבד. אמר הקדוש ברוך הוא, אף על פי שיכולים לטעות, לא אכפת לי שיטעו. אני רוצה להעביר את המסר הזה. אומר המדרש בבראשית רבה, שאלו המינים את רב שמילוי, כמה אלוהות ברו את העולם? אמר להם, אני ואתם נשאל לימים ראשונים, הדאו דכתיב כי שאלנה לימים ראשונים, למן היום אשר ברא אלוקים אדם על הארץ. אשר בראו, אין כתיב כאן, אשר ברא. אז מה אתם שואלים, כמה אלוהות? שאלו המינים, אז למה כתוב בראשית ברא אלוקים ולא כתוב בראשית ברא אלוקה? למה כתוב בלשון רבים? אמר להם אותו רב שמילוי, בכל מקום שאתה מוצא פתחון פה למינים אתה מוצא תשובה. אמר להם, אתם שואלים למה כתוב בראשית ברא אלוקים ולא בראשית ברא אלוקה? אמר להם, כתוב ברא אלוקים אין כתיבה, כי לברא אלוקים בשמה שאחד ברא, לא הרבה ברו. בהמשך הם שאלו אותו, למה כתוב נעשה אדם בצלמנו קדמותינו בלשון רבים? אמר להם רב שמילוי, כתוב ויבראו אלוקים את האדם, כתוב ויברא אלוקים את האדם, הכל בלשון יחיד. אותם מינים באו וטענו, אם כתוב בלשון רבים, יש טענה שמלאכי השרת גם נצטרפו. על פי זה נוכל להבין, זה נקרא חטא השניות. באה הגמרא, מה? יש גם שם, הביא הלל שם, יש כמה אנשים שם. בכל אופן, מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן הוא יסוד אחד. יש גמרא במסכת סנהדרין, שואלת הגמרא, אדם הראשון מין היה? אדם הראשון כופר בעיקר היה. הגמרא אומרת עוד כמה דברים, מושך בעולתו היה. מה פירוש הדבר אדם הראשון כופר בעיקר היה? מה שייך לכפור ביום הראשון? מה? מי נמצא מסביב? הקדוש ברוך הוא, אדם וחווה, מה שייך לכפור? מה תגיד? מה התשובה? ממה שנעשה בתשובתו של אדם הראשון נבין מה הייתה הכפירה. כך אומר המהרש"ו. אומרת הגמרא במסכת חגיגה, במסכת עבודה זרה דף ח', אדם הראשון חטא ביום שישי. ביום שישי, כבר דיברנו לפני כמה שבועות, יום שישי לא שקע חמה. מתי שקע החמה לראשונה? במוצאי שבת. מוצאי שבת לקח האדם שני אבנים, שפשפם זה בזה, ואמר ברוך מאורי האש. ביום ששקע חמה אמר אדם לחווה, תדעי לך אנחנו הולכים למות. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא, ביום אוכלך ממנו מות תמות. ביום ראשון בבוקר זכה חמה, אמר אדם הראשון, זה הדרך של העולם, השקיעה וזריחה, ככה זה הולך להיות. באותו רגע שהוא יצא ביום ראשון זכה חמה, הוא אמר, אני צריך לחפר על מה שעשיתי. מה עשה? אומר המדרש, כיוון ששקע עליו חמה, אמר, אוי לי שבשביל ששרחתי עולם חסך בדי, ויחזור העולם לתוהו ובוהו, וזוהי מיטה שנכנסה עליי מן השמיים, היה יושב בתענית ובוכה כל הלילה, וחווה בוכה כנגדו. כיוון שעלה עמוד השחר, אמר, מנהגו של עולם. עמד והקריב שור שקרניו קודמים לפרסותיו, שנאמר ותיטב להשם משור פער מקריב מפריס. קודם יצא הקרן ואחר זה הפרסות. אמר רב יהודה, אמר שמואל, שור שהקריב אדם הראשון, קרן אחת הייתה לו במצחו. קרן אחת. איך יצא? אומרת הגמרא במסכת חולין בדף סמך, בצביונה נבראו. הוא יצא מן האדמה, יצא קודם הקרן. הקרן הראשונה של השור הראשון הייתה בעלת קרן אחת. אומר המהרש"ו, למה? אומר המהרש"ו, פשוט מאוד, אדם הראשון חטא בחטא שנקרא שניות. שניות פירוש הדבר שאתה נותן לכוח אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא מעמד. אם אתה אומר שיש כאן כוח אחר מבלעדי הקדוש ברוך הוא, לחטא הזה קוראים שניות. למה? אני אסביר למה הוא מתכוון. הדברים כתובים במהרש"ו ובתורת חיים במסכת חולין. בא נחש לחווה ואומר לה, את יודעת למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדעת? אני אגיד לך למה. כי הקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה, הוא ברא עולמות. הקדוש ברוך הוא בא, מצא כאן עץ, אכל מן העץ הזה, זה נתן לו כוח לברוא עולמות, ולכן הוא לא מרשה לכם לאכול. למה? כי כל אומן
שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה, ולכן אמר לכם לא לאכול. מזה הוא אכל. אם הם מאמינים שהקדוש ברוך הוא בא ומצא כאן עץ, פירוש הדבר שהיה כאן משהו עוד לפניו. אם אתה מאמין שהיה כאן משהו לפניו, אתה מאמין שיש כאן כוח אחר מבלעדיו. אם ככה, אתה כופר בעיקר. אם אתה מאמין שיש כאן כוח אחר מבלעדי הבורא יתברך, זה נקרא כופר בעיקר. אז מה התיקון? אם אתה חוטא בחטא של שניות, אומר אמר שור, אז מה התיקון? להקריב שור בעל קרן אחת. שור בעל קרן אחת יחזיר אותך בחזרה לייחוד של הקדוש ברוך הוא היחידי בעולם. אלה דבריו של המהרש"א, ובתורת חיים הוא מוסיף עוד יחידה. כי קורבנו של אדם תמורת נפשו הוא בא, נפש תחת נפש. לפיכך אדם הראשון שחזר בו והודה על כפירתו ומחשבתו הרעה, הוא בא להקריב קורבן הודאה, בחר לו שור שהייתה לו קרן אחת במצחו, ושהייתה קודמת לפרצותיו, כי בזה תיקן את אשר חטא. וכנגד מה שחד כפר בייחודו של עולם, שהקדוש ברוך הוא יחיד, והוא האמין שהיה כאן עץ קודם, הייתה לו קרן אחת במצחו, עומד זקוף למעלה, רמז לא יתברך שהוא יחיד ויושב למעלה. ולפי שכפירתו של אדם הייתה במחשבתו הבאה מן המוח, לכך כאמר שבחר לו שור שיצא לו קרן אחת באמצע. עד כאן דבריו של הספר תורת חיים. רבותיי, אני רוצה ללכת עד עוד שלב. מתי תוקן החטא הזה? חטא אדם הראשון, אומרת הגמרא במסכת שבת קמ"ו, תוקן במעמד הר סיני. במעמד הר סיני תוקן החטא, אומרת הגמרא. כל מי שהיה במעמד הר סיני פסקה זו המתן של חטא אדם הראשון. מה קרה במעמד הר סיני? במעמד הר סיני, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא פתח שבעה רקיעים והראה לכולם, אין אתה הוראית לדעת כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו, אין שום כוח אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. כדי שלא יבואו שוב לחטא השניות, אומרים רבותינו, אמר הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, עוף לא צייץ, עוף לא פרח, חמור לא נער, פרה לא געתה, דממה הייתה בעולם, וקולו של הקדוש ברוך הוא נשמע מסוף העולם ועד סופו, עד שרצו כל מלכי מזרח ומערב לשאול, הלו, מה זה פה? באו לבלעם, אמרו לו, מה הרעש הזה פה? שם המבול בא לעולם. רק קולו של הקדוש ברוך הוא נשמע, שום קולות אחרים לא נשמעו. למה? כי אם היה נשמע קול אחר נוסף, היו יכולים לחשוב שיש עוד כוח נוסף. הקדוש ברוך הוא פתח שבעה רקיעים, אמר, רבותיי, אין עוד מלבדו, רק אני. ברגע שהגיעו לאמונת הייחוד, תוקן חטא אדם הראשון. אין יותר חטא של שניות. אם ככה נוכל להבין מה שכתוב בחז"ל. הקדוש ברוך הוא פתח בתורה באות ב', בראשית ברא אלוקים. כתוב במדרש שאות א' באה בתלונה. ריבונו של עולם, למה פתחת בב', למה לא באל'? אומרים חז"ל, בב' יש ברכה. אומר המהר"ל, זה לא סתם שאות פותחת בברוך, כי גם בב' אתה פותח בכי. למה דווקא בברוך? אומר המהר"ל, כי המילה ברוך מבטאת את הכפילות של הברכה. ב' זה ריבוי ביחידים, כ' זה ריבוי בעשרות, ור' זה ריבוי במאות. הכל מכפיל את עצמו. זה ריבוי של ברכה ותוספת אחד על השני. זה אשר המילה ברך. לכן פתחו באות ב', באות א' בתנונה. ריבונו של עולם, אני קודמת. למה לא פתחת בי? אז בחז"ל כתוב שיש בזה לשון של עררה. ארור מפותח באלף, אז לכן הוא לא רצה לפתוח באלף. אבל אמר הקדוש ברוך הוא לאות אלף, היות וישבת בשקט, אני אפצה אותך. בעזרת השם במעמד הר סיני, אני פותח את מעמד הר סיני באות אלף. שנאמר, אנוכי השם אלוקיך. אנוכי השם אלוקיך, הפתיחה של מעמד הר סיני היה באות אלף. למה הוא פותח באות אלף? אומר אסף ספר ים דרך על ההפטרות, הוא מביא זויר. אומר הקדוש ברוך הוא לאות אלף, אף על גב דעות בית באי ברי אלמא, בריש יסבורו אלוהיקים, את תהיה ריש לכל עטוון, לט בייחודה אלא בך, וכל ייחודה לא אבי אלא באות א'. באות א' זה ייחודו של הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לאות א', את יחידה, אני יחיד, התורה היא אחת וישראל אחד. כל אחד מהם יש אחד. מהאחד הזה כולם יהיו מיוחדים באות א'. אומר הספר ים דרך, זה לא סתם שהם מיוחדים באות א'. בוא ותראה, האות ב' יכולה להביא אותך לטעות של שניות. למה? בוא ותראה, בשעה שתלמי המלך אמר לתרגם את התורה ליוונית, ישבו זקנים ושינו ב-13 מקומות, שינו את מה שכתוב בתורה.
הדבר הראשון שהם שינו בתורה, במקום לכתוב בראשיס בורו אלוהיקים, הם פתחו באלוהיקים בורו בראשיס. אומר רש"י, למה? כי אם כתוב בראשיס בורו אלוהיקים, עוד יחשבו שהיה אחד שקראו לו בראשיס, והוא ברא את האלוקים, אז הם הלכו ושינו את זה באלוקים ברא בראשית. יוצא שהתיקון במה הוא נעשה? בזה שנפתח באלוהיקים, באנוכי השם אלוהיכו, החזיר אותנו בחזרה לאמונת הייחוד. עם אלה הם פני הדברים, רבותיי, הגענו אל ויהי ביום השמיני, כמעט. כמה זמן החזיק התיקון של חטא אדם הראשון? ממעמד הר סיני, 17 בתמוז, 40 יום. חטא העגל, אומרת הגמרא, החזיר אותנו לחטא הזה בחזרה. אומרת הגמרא בשבס קוף ממבוב, במים הדר סיני פסקה הזוהמה, וחטא העגל חזרה הזוהמה. מה זה הזוהמה של חטא העגל? שוב חטא של שניות. למה חטא של שניות? מאותה סיבה. אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, אומרת הגמרא בסנהדרין סמך ג', אלמלא וב שבהעלוכו, לא היה נשאר מישראל שריד ופליט. אמר רבי שמעון בר יוחאי, למה? אם היה כתוב אלה אלוהיך ישראל אשר העלך מארץ מצרים, אין להם תקנה. איפה התקנה? העלוך. שיתפו עבודות נוספות חוץ מהקדוש ברוך הוא. אומר רבי שמעון בר יוחאי שאיבו להם אלוהות הרבה. הם רצו כוחות נוספים, הורידו את השור שבמרכבה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, ראו ראיתי את עוני בני ישראל. אתה רואה ראייה אחת, אני כבר רואה שתי ראיות. אני רואה איך שמורידים את הדמות של השור מהכיסא ועושים להם עגל. זאת אומרת, התחיל כאן כוח נוסף, ייחסו כוחות נוספים לבריאה. זה חטא העגל. פסק התיקון. אם פסק התיקון, עכשיו אנחנו מבינים מה התיקון שהקדוש ברוך הוא ציווה לתקן את חטא העגל. הוא יורד מוישה רבינו מן ההר ביום הכיפורים, ואומר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא סולח אל חטא העגל, אבל צריך לעשות משכן. אלה פקודי המשכן, משכן העדות. מה זה משכן העדות? עדות היא לכל באי עולם שאני מוחל על חטא העגל. לא רק זה, למשכן עושים כיסויים. למשכן היו ארבעה כיסויים. הכיסוי הראשון היה תכלת. מעליו שמו יריות עיזים. מעליו שמו אורות אילים או דמים. מה חיסה אותו מלמעלה? מכסה אור תחש אשר עליו מלמעלה. הכיסוי העליון של המשכן על המכסה אור תחש. אתם יודעים מה זה תחש? תסתכלו במדרש פרשת תרומה, באות וב. אומרים חז"ל, תחש בנס היה. פעם אחת היה בבריאה תחש. פעם אחת היה בבריאה תחש. מתי? שם במדבר הקדוש ברוך הוא זימן להם תחש. התחש הזה היה בגודל של 30 אמה. היו צריכים להוריד לו את האור כדי לחסות את המשכן, צריכים 30 אמה. 15 מטר אורך בהמה כדי לחסות אותה. תראו לעצמכם איזה רוחב. התחש הזה אין לו שם בכלל. השם לא היה האדם הראשון שייתן לו שם. הוא נקרא תחש, אומר התרגום, תחש זה מילה של ססגונה. היו לו צבעים יפים, הוא נקרא השם הצבעים שלו. תחש, אומרים חז"ל, לשעתו נברא. אין יותר תחש, למרות כתוב בפסוק בספר יחזקאל, כתוב ואנעלך תחש. צריך לברר בדיוק מה זה ואנעלך תחש, אבל זה מה שכתוב. הכיסוי היה מכסה או תחש עליו מלמעלה. באה הגמרא במסכת שבס בדף כ"ח ואומרת, אנחנו לא יודעים מה זה התחש. אנחנו לא יודעים ממין בהמה או מין חיה, לא יודעים. אומרת הגמרא, אבל לכולי עלמא הוא כשר. למה הוא כשר? אומרת הגמרא, כי לתחש היה קרן אחת. קרן אחת הייתה לו במצחו. נו, אז מה ראיה שהוא כשר? כי האדם הראשון שהקריב את הפר שלו היה מקרין מפריס, היה לו קרן אחת. מה זה הדבר הזה? שהכיסוי העליון של המשכן הוא נעשה דווקא מהקרן של התחש הזה. תחש בעל קרן אחת. על פי מה שאמרנו, פשוט מאוד. אם החטא של האדם הראשון היה חטא של שניות, והתיקון שלו היה בשור בעל קרן אחת להחזיר אותו לאמונת הייחוד, כמו שאומר המהרש"א, מעמד הר סיני היה התיקון המושלם, כי אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו. החטאו בעגל, חזר חטא השניות. אז מה התיקון? משכן. מה התיקון במשכן? מכסים את המשכן עם מכסה אור תחש. מה זה תחש בעל קרן אחת? מה זה קרן אחת? להחזיר אותך למצב שהיה לפני החטא. למצב שיש רק כוח אחד, אין שום כוח אחר מבלעדי הבורא. אם ככה, ויהי ביום השמיני, קרא משה, למה לא כתוב באחד לחודש הראשון? אומר לך כאן המהר"ל, פשוטה תשובה, תשובה פשוטה מאוד. כי אם התיקון לחטא העגל, להוציא אותך מחטא השניות, להוציא אותך שלא תחשוב שיש כוחות אחרים, אז מה זה שמונה? שמונה זה המספר של קדושה. למה? כי הקדוש ברוך הוא זה שמונה הנהגה שלמעלה מגדר הנס.
אורייתא זה שמונה, כי הוא היה לפני בריאת העולם, וישראל זה שמונה. ולכן שמונה אפין יש בקוף י"ט, ולכן הפסוק שתואר השם שמימו מושיע ושמונה, הכל זה שמונה. אומר הרמב"ן בתחילת פרשת תרומו, שכל העניין של המשכן כדי שתשרה עליו שכינה, דוגמת מה שהיה במים הדר סיני. מה היה במים הדר סיני? אתה הוראית לדעת כי השם או אלוקים אין עוד מלבדוי. זה התיקון של המשכן, זה היסוד של המשכן. באה התורה ופותחת, ויהי ביום השמיני, אומר לך קליוקר, אתה יודע למה כתוב שמיני? כי השמיני מבטא אחד רוכב על שבע. אחד זה יש רק כוח אחד שפועל בבריאה. כל הפריטים מתייחדים לאחד. לכן הפרשה פותחת, ויהי ביום השמיני. אם ככה אנחנו מבינים מה מתכוון הקליוקו, שאומר לך במשפט אחד, לכן התורה כותבת, ויהי ביום השמיני, כי שמונה הוא קודש, משה כאילוסו בשמונה, אז פירושו אחד רוכב על שבע. זה העניין של ויהי ביום השמיני. התיקון של המשכן הוא להחזיר אותנו לאמונת הייחוד. עד כאן הדברים הנפלאים של הקליוקו, ונוכל עכשיו בעזרת השם להתחבר לפרשת ספורו. פרשת פרה נקרא למפטיר. כל פרשת פרה עוסקת בספרה שבע. תפתחו מדרש בפרשת חוקת, אומר המדרש, אמרות השם אמרות טהורות, כסף מזוקק שבעתיים, אומר המדרש. רבי חנן בן פזי אמר, פרשת פרה יש בה משבעה שבעה. שבע פרות, שבע פעמים המילה פרה מופיעה שמה, שבע שריפות, שבע דברים שורפים בפרה, שבע הזיות, שנאמר ונהיזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים, שבע קיבוסין, שבע טמאים, שבע טהורים, שבע כהנים. למה הכל במספר שבע? כי המוות, שזה בא אפר פרה לטהר, שייך לטבע. בעולם שלמעלה מגדר הטבע אין מוות. האדם הראשון לפני החטא, אומרים חז"ל בגמרא במסכת חגיגה, קומתו הייתה מן הארץ ועד הרקיע. ואז מה קרה? הוא היה דבוק בקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה. לאחר החטא מה עשה הקדוש ברוך הוא? הנמיך את קומתו למאה אמה. ניתק אותו מהדבקות בבורא וגזר עליו מוות. כל זמן שאתה מחובר אל הבורא אין לך מוות. ברגע שהוא ניתק את עצמו והאמין באמונה שיש שניות, הוא קיבל עונש מוות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? תיקן את החטא של אדם הראשון. מתי? במים הדר סיני. נתן לנו את התורה ואמר, הנה התורה, תתארו דבוקים בי באמצעות התורה. אם יש לך את התורה, אין לך מוות. למה? כתוב, אני אמרתי, אלוקים אתם ובני עליון כולכם. אם אתם תיקנתם את החטא הזה, אין יותר מוות. כמה זמן זה יחזיק מעמד? 40 יום. אחרי שנגמר 40 יום וחטאו בעגל, אכן כי האדם תמותון, חוזרים בחזרה למות. היחידים שלא מתים, זה מי שדבק בקדוש ברוך הוא. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מלאך המוות רוצה לקחת את דוד המלך. גמרא במסכת שבס דף למד עמוד ב', לא מצליח לקחת אותו. דוד המלך יושב ולומד, אי אפשר לקחת אותו. שואל החופץ חיים, מה הוא לא אכל? שואל החופץ חיים, מה הוא לא ישן? כל השבת הוא לא ישן, הלך לאכול. על מה הפירוש דבר אי אפשר לקחת אותו? אומר החופץ חיים, כל מה שהוא עושה למען התורה, זה אי אפשר לקחת אותו, זה חלק מהתורה. הוא למד, זה חלק מהתורה, הוא אכל, זה חלק מהתורה, הוא ישן, זה חלק מהתורה. איפה באה הנקודה שהוא לקח אותו? הלך והריש לו שם בעצים, הוא בא לראות מה יש שם. כשהוא בא לראות, נפל במדרגות ואין מת. רואים מכאן, כל מה שאתה מחובר לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול למות. זו גמרא מפורשת במסכת מועד קוטן. רב חיסדא אומרת הגמרא, לא יכל מלאך המוות להגיע, למה? לא הפסיק רגע ללמוד. הלך מלאך המוות, עמד בארז, נענע את הארז, רב חיסדא ניגש לראות ומת. ללמדך מה פירוש הדבר ברגע שאתם מקיימים ואתם מדבקים מהשם אלוקיכם. מי שדבוק בשמונה שזה הקדוש ברוך הוא, מי שדבוק באורייתא שזה הקדוש ברוך הוא חל למעלה מגדר הנס, הוא גל למעלה מגדר הטבע בהנהגה של נס. שם אין מוות, כי ההנהגה של מוות זה הנהגה של טבע. העניין של השמונה זה למעלה מגדר הטבע. עם אלה פני הדברים אנחנו יכולים להבין, כשיבוא משיח צדקנו והקדוש ברוך הוא ישחט את היצר הרע, ובילו המוות לא נצח ומוך השם אלוקים דימו מעל כל פונים, כבר לא יהיה יותר מוות. למה? כי אז כבר לא יהיה לנו יצר הרע. אם לא יהיה יצר הרע, מה יהיה? נהיה בהנהגה של למעלה מגדר הטבע, כי נשאר דבוקים בקדוש ברוך הוא כל הזמן. מי שדבוק בקדוש ברוך הוא, אין בו עניין של מוות. לכן כולנו מצפים ומיוחלים. אנחנו קוראים את פרשת פרה, אומרים חז"ל, הקריאה הזאת של פרשת פרה באה לעורר את העניין הזה
שהקדוש ברוך הוא כבר ישלח לנו את משיח צדקנו. 9 פרות, אומרים חז"ל, היה עד היום, העשירית יעשה מלך המשיח. הוא יעשה עלינו מאפר מי פרה אדומה, מאפר מי חטוס, ונזכה כולנו להיטהר ולהגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא. וקוים בנו ואתם הדבקים בה' אלוקיכם, חיים כולכם היום.